אנו דור שלישי במתן שירות והתקנות של דודי שמש ומערכות סולריות מרכזיות. לחברה, ניסיון רב בכל סוגי ההתקנות. אנו נותנים שירות ללקוחות פרטיים, ועדי בתים, קבלנים, מפעלים ומוסדות ציבוריים. הצוותים והטכנאים הינם עובדי החברה. ניידות השירות מצוידות בכל חלקי החילוף והמוצרים לצורך מתן שירות יעיל ומהיר. אנו עובדים אך ורק עם היצרנים המובילים בארץ בעלי תו תקן. אנו סוכנות מורשה של חברת חורמגן ומפיץ מורשה של החברות רנד ונמרוד. חברה סולרית מתעדכנת במתחדש בענף ומיישמת זאת בבית הלקוח. אנו מתמחים באיתור תקלות ותיקונם, תוך שמירה על הסטנדרטים הגבוהים ביותר, כל זאת תוך הקפדה על מחירים תחרותיים והוגנים. יעידו על כך מספר הרב של מכתבי תודה והמלצה מקהל לקוחותינו.